למאזיני ולצופי שבת עולמית אקסטרה, שלום וברכה. היום מוצאי שבת, 19 באוקטובר 2013, ואני איתכם שבוע שני בצורה מסודרת, אני חייב לומר, בתוכנית שלנו שנוטלת חומרים שנותרו למעצבה, צר לי לומר, על שולחן המערכת של רשת ב', ורשת ב' אני משדר בכל שבת בבוקר מ-9 עד 10 בשידור ישיר את התוכנית שבת עולמית, אבל אני מכין כמות כל כך גדולה של חומר שיש חומר לעוד שעות, ומהחומר העודף אני בורר לעצמי עוד 50 דקות, 55 דקות, שזה פחות או יותר אורך התוכנית ברדיו, אם מורידים ממנה מעט פרסומות בשבת וחדשות. אז הנה אנחנו כאן עכשיו. שמי יצחק נוי, לאלה מכם החדשים שזה מקרוב הזדמנו לתוכנית הזאת, גם בשמה וגם בראייה. ואני רוצה לפתוח בדר שפיגל שעליו דיברתי היום. דיברנו על הארכיבישוף של לימבורג, אדם שמעלה עליו את חמתו של העיתון, אתם מיד תבינו למה, ומדובר באיש הזה שהוא בזבזן גדול ונהנתן גדול, פרנץ פטר טאברץ פן אלסט, זה השם שלו. טאברץ פן אלסט. הנה, אתם יכולים לראות אותו כאן. רואים אותו כאן נכנס אל תוך BMW שחזרת או עתיקה, בוודאי יקרה מאוד. הטענות נגדו הוא שהוא בנה עכשיו בית ב-31 מיליון אירו. הוא הגיע לרומא לבירור למה הוא מבזבז כל כך הרבה כסף. דר שפיגל כל כך כועס עליו שהוא קורא לו גוטס טורר או טורר דינר, זאת אומרת משרתו המאוד יקר של אלוהים. אתם יכולים לראות אותו כאן. והסיפור הזה, כמו שאמרתי ברדיו, הוא סיפור מאוד רגיש לגרמנים, מפני שאלה מכם שבקיאים בהיסטוריה של ימי הביניים או שלהי ימי הביניים יודעים שב-1517 הכומר הקתולי מרטין לותר התקומם נגד הבישוף של ויטנברג, שגבה כספים שנקראים כספי אינדולגנציות, כספי מחילות. מה משמע כספי מחילות? יבוא אדם להתוודות לפני הכומר, ואז הכומר ימחה לו בשם השמיים, שלא יש לו קשר עם אלוהים. לכל האנשים האלה, אם באסלאם, אם ביהדות ואם בנצרות יש קשר עם אלוהים, או שיש או שאין, אבל זה מה שמקובל. ואתה תשלם קצת כסף, ואז החטאים ימחלו לך, תזרוק את המטבעות בקופה, שישמעו את הצלצול, אז זרקו מטבעות. חצי מהכסף הולך לבניית הבזיליקה הגדולה סן פטר ברומא, וחצי מהכסף לקח אז באותן שנים, ב-1500, בתחילת המאה ה-16, 1517, לקח על עצמו הבישוף של מיינץ, הבישוף אלברט של מיינץ, בעזרת שליחו יוהן טצל. ונגד זה יצא מרטין לותר בפרוטסט במחאה, והוא דרש רפורמה בכנסייה, וכך מתחיל הפרוטסטנטיזם, והיום האוכלוסייה הגרמנית מורכבת מ-47-46% מהאוכלוסיית גרמניה המאוחדת היא קתולית, כמו הקוטה הכומר שלנו, הארכיבישוף של לימבורג, הבחור הנחמד הזה, והיתר הם פרוטסטנטים. וגרמניה עברה מלחמות איומות ונוראות, מלחמות הדת שבאו בעקבות המחאות של מרטין לותר, שב-1517 עוד היה בעד היהודים וחנון ורחום, ואחר כך הפך להיות השונא הכי גדול שלהם. אז רציתי פשוט להראות לכם את זה, לנצל את העובדה שאנחנו בווידאו,
ולהראות לכם את הדבר הזה. יש עוד דבר שבו אני כרגע עושה ניצול מלא מהעובדה שאפשר גם לשמוע אותנו וגם לראות אותנו, ואני רוצה להראות לכם את גיליון אוקטובר של Air Forces, חילות אוויר, אם אתם יכולים לראות אותו כאן. כתב עת, ירחון מאוד מעניין, ויש בו כמה וכמה דברים. קודם כל, יש בו סיפור על חילות האוויר של אפריקה. ואנחנו יכולים לראות כאן בצילום, אתם רואים את המיג 29 המפורסם של הרוסים, משמש, פה הוא משמש באלג'יריה ושם הוא משמש בתוניסיה, מטוס אחד פה, מטוס אחד שם, התחזוקה שלהם לא מי יודע מה גבוהה, אבל זה מעניין לראות את המטוסים הדועכים האלה בחילות האוויר של, הנה למשל אלג'יריה וחילות האוויר האחרים באפריקה, אתם יכולים להסתכל ולראות אותם כאן, את המטוסים הסובייטיים, פאר התעשייה הסובייטית לשעבר, שמשמש את חילות האוויר הדועכים של המקומות האלה. מאמר שדיברתי עליו בתוכנית, ברדיו, אבל לא הייתה לי הזדמנות להראות את זה, הוא מאמר על חיל האוויר הישראלי, מאמר מלא התפעלות שמתחיל בעמוד 114 ונמשך על פני כמה וכמה עמודים, והמאמר הזה מספר לנו, או הכותרת שלו, אתם יכולים לראות לבד, Israel's one and only, האחד והיחיד, מלא התפעלות מחיל האוויר הישראלי, והרבה מאוד גם מדברים כאן על התעשייה הישראלית ועל המטוסים ללא טייס, המל"טים שלה. סיפור אחר, אנחנו עדיין בענייני תעופה ויש כל כך חומר כל כך מרתק, אז אני מחזיק ביד את גיליון נובמבר אפילו, זה מתקדם, את גיליון נובמבר של Aviation History. אתם יכולים לראות את כתב העת הזה כאן, והוא מוקדש לספיטפייר, אותו מטוס אגדי שהבריטים פיתחו, פיתח אותו מהנדס בעל כישרון עצום, שלא זכה לראות את האווירון שלו מגיע לייצור סדרתי, מפני שהוא חלה בסרטן בעצמו והלך לעולמו. המטוס הזה התרומם לאוויר כבר ב-1936, וזה היה מטוס הקרב המהולל עם מנוע מרלין של רולס רויס של בריטניה, שהציל את בריטניה בקרב על בריטניה בין מאי לספטמבר 1940, שעליו אמר אחד מאלופי הטיסה של היטלר, כששאל אותו, גלנד קראו לו, שאל אותו היטלר, איך זה יכול להיות שחיל האוויר הכי טוב בעולם, הלופטוואפה, לא מצליח להתגבר על חיל האוויר הבריטי? אז הוא אמר לו, אם תיתן לי ספיטפיירים במקום מסרשמיטים, אז אני בתוך 3 שבועות אמוטט את חיל האוויר הבריטי. אבל לא היו לו ספיטפיירים, היו לו מסרשמיטים, אין מה לעשות. סיפור אחר ב-Aviation History מביא אותנו למטוס שלנו הישראלים יש נגיעה אליו, נגיעה לא קטנה, והוא מטוס הפנטום המפורסם. והוא פעם שירת את חילות האוויר שלנו בנאמנות רבה בכמה וכמה מלחמות. הנווט שלנו רון ארד היה בפנטום כשהוא נפגע מהלבנון, ומאז אף אחד לא יודע מה קרה, מה עלה בגורלו של האומלל, ועוד ועוד. אני מספר להם את כל זה כי כאן במאמר הזה בעמוד 12 מספרים לנו שבסוף יוני, איפה אנחנו היום? יולי, אוגוסט, ספטמבר, לפני 3 חודשים, לא יותר, 3 חודשים ושבועיים, חיל האוויר הגרמני הוריד או הוציא לנפטלין, הוציא לגמלאות את הפנטום האחרון. תארו לעצמכם, חיל האוויר הגרמני השתמש בפנטומים האלה במשך 41 שנים. הם קנו 263 פנטומים, ועכשיו הם הוציאו אותם לגמלאות. הם שרתו בחיל האוויר הגרמני עד לפני 3 חודשים. הם שרתו בתפקידי ביון, טיסות אחרות, הם כבר לא השתמשו כמטוסי קרב של הקו הראשון, אבל זה דבר מדהים, וישנם עוד חילות אוויר, אני יודע, חיל האוויר הקוריאני, דרום קוריאה, קנה 222 פנטומים, וגם הוא עד לאחרונה עדיין השתמש בהם, במטוסים האלה.
בסך הכל ארצות הברית ייצרה 5,195 פנטום, פנטום 4, המפורסם הזה. ו8% מהם בערך, שזה משהו כמו 400 מטוסים, עדיין משרתים בחילות אוויר שונים בעולם. אני לא חושב שיש מטוס שיש לו כזאת היסטוריה ארוכה, פשוט אין. יש כאן מאמר ב-Aviation History שמתחיל בעמוד 36, אתם יכולים לראות אותו כאן, והוא עוסק בחייו ומותו של אלוף הטייס הראשון של גרמניה במלחמת העולם הראשונה. וזהו בחור בשם מקס אימלמן, הוא נהרג ב-1916, ביוני 1916, הוא היה בן 25 בסך הכל. הוא הספיק להפיל 15 או 15 מטוסי קרב של האויב בקרבות אוויריים, והוא הראשון שהופך לסטאר, לכוכב עליון בתקשורת הגרמנית של התקופה. והוא קיבל הרבה מאוד אותות הצטיינות, אתם יכולים לראות אותו כאן, אני רוצה אולי לקרב את זה כדי שיהיה ברור, אתם יכולים לראות אותו כאן עם אותות ההצטיינות שלו, שביניהם, אני חושב שזה כאן למעלה, הפור למריט, אתם יכולים לראות, שזהו אות ההצטיינות הגבוה ביותר שהגרמנים יכלו לתת במלחמת העולם הראשונה כמובן. והדבר הנוסף שהוא התפרסם, הוא לא היה הראשון, אבל הוא היה אחד מהראשונים שהשתמשו בטכנולוגיה של פוקר. פוקר סקורס, זה הכללה של פוקר, כאן קוראים לה. זה הייתה טכנולוגיה, פוקר היה מהנדס הולנדי. הולנד לא נכבשה על ידי גרמניה במלחמת העולם הראשונה, בלגיה נכבשה. והוא פעל בגרמניה. הוא פעל בגרמניה ובנה מטוסים, והוא זה שבנה מכניזם שאפשר לכדורי המקלע של האווירון לירות לאויב ישירות דרך כנפי המדחף. הייתה סינכרוניזציה והכדורים לא פגעו במדחף עצמו, אלא ביניהם. אתם יכולים לראות צילום של התקופה ולראות את אימלמן עצמו יושב מול מכונת העירייה ויורה בין כנפי המדחף. אתם רואים את הצילום הזה כאן למעלה? וזו הייתה אימת מטוסי המערב של הבריטים והצרפתים, מפני שזו הייתה טכנולוגיה מאוד מתקדמת לשעתו. זה סיפור מאוד מעניין. אני עכשיו עם Wired, יש לנו כאן שתי מהדורות של Wired. יש לנו מהדורה בריטית, אתם יכולים לראות, ויש כאן מהדורה אמריקנית או בינלאומית, והיא נראית כך. וזהו כתב עת מאוד מאוד מעניין, עם חומר מגוון מאוד בענייני הייטק, ויש הרבה מה לקרוא כאן והרבה מה ללמוד, וכמובן שלא נוכל להביא את הכל, אבל אני בחרתי למענכם כמה דברים. למשל, כאן בעמוד 88, סיפור על אוקטפוס. אוקטפוס הוא מה שאנחנו קוראים תמנון, ובעברית לא נכונה, אחרי אומרים תמנון, אבל צריך להגיד תמנון, תמניה, 8. יש לו 8 זרועות. והיצור הזה, קוראים לו גם סקוויד בשפות לועזיות. היצור הזה הוא יצור די מבעית, הוא אוכל כל דבר, כולל בני מינו. אבל מסתבר שיש לו מוח מאוד מאוד מפותח. וככל שחוקרים יותר בודקים את התמנון ואת מוחו בתנאי מעבדה, הם יותר המומים ממה שהוא מסוגל לעשות. אוקטפוס למשל לומד, ובקלות רבה לבד אתה שולח לו לתוך האקווריום צנצנת סגורה. בתוך הצנצנת יש נאמר דג שהוא אוהב, שהיה רוצה לאכול אותו, אבל הצנצנת סגורה, והתמנון לומד עם הזרועות שלו איך לפתוח את הצנצנת. עשו מעשה אחר, לקחו קופסה שהמכסה שלה בנוי על העיקרון של קופסאות של תרופות, כדי שילדים לא יוכלו חלילה לבלוע ולגרום לעצמם נזק, ואתם בוודאי יודעים על מה אני מדבר. זוהי קופסה שבה צריך ללחוץ על המכסה ורק אז לסובב אותו, אחרת זה לא נפתח.
נתנו את זה לתימנון, במעבדה לתימנונה, נאמר כך ליתר דיוק, ולקח לה כשעה והיא למדה איך לעשות את זה. ומאז היא הייתה, לבדה למדה איך לעשות את זה. ומאז היו נותנים לה קופסאות כאלה, בתוך 4-5 דקות הייתה פותחת אותם, לוקחת את התוכן ונהנית, ומדענים לא בדיוק יודעים להסביר את התופעה המדהימה הזאת, של השכל יוצא הדופן של התימנון, שנובע כמובן ממוחו, והוא יצור די מבעית ודי מגעיל, אבל הוא חכם, אין מה לעשות, הוא חכם. איך מסבירים את זה? האם מספר הנוירונים שיש לו במוח גדול בהרבה מדגים אחרים? התשובה היא לא. אז איך הוא כזה חכם? לא בדיוק יודעים. לומדים את זה, זה מאוד מעניין, זה גם ישליך כמובן על הבנת המוח האנושי. סיפור אחר מביא אותנו ל-UK edition, למהדורה הבריטית, אם תרצו המהדורה האירופאית של Wired, ויש לנו כאן סיפור מאוד מעניין. תסתכלו, אני רוצה, שוב, אני מנצל את העובדה שגם אפשר לראות וגם אפשר לשמוע. אני רוצה להראות לכם כלי תעופה חדש, שהוא נקרא הליפליין, והוא מסדרת הטילט רוטור, זאת אומרת רוטורים שמסתובבים באופן כזה או באופן אחר, אבל טילט רוטור, רוטורים שנמצאים בתוך מסגרת. וזהו כלי תעופה שפיתחו האיטלקים והאנגלים ביחד. יש יצרן הליקופטרים איטלקי בשם אוגוסטה, ויש יצרן הליקופטרים בריטי שבשנים האחרונות חטף מכות מצרים ולא קיבל חוזים והכל, ווסטלנד. אבל הוא יצרן של הליקופטרים, והם חברו יחדיו והצליחו לייצר מטוס שיכול להגיע ל7.5 קילומטר גובה, מטוס ששוקל 900 קילו, ללא טייס, והם באופן הזה, בפרויקט שהם קראו לו פרויקט זירו, פרויקט 0, הם הצליחו לעבור גם את הצבא האמריקני, גם את נאס"א, גם את בואינג, את כל היצרנים האמריקנים. עכשיו, המטוס הזה מתוכנן בצורה גאונית, אני רוצה להראות לכם איך הוא בנוי. הוא בנוי גם יפה מאוד, אתם יכולים לראות אותו כאן, הנה אתם יכולים לראות אותו כאן, הוא במצב של התרוממות מן הקרקע, התרוממות אנכית, אבל אם הוא הופך את הרוטורים שלו קדימה, הוא הופך להיות מטוס שמתקדם קדימה. לכן הוא נקרא טילט רוטור, זה הסוג הזה. אני אראה לכם את שני המצבים האלה בסכמה שאנחנו רואים אותה כאן. הנה, הציור הזה יבהיר לכם בדיוק למה הוא כל כך מיוחד. בצד שמאל, בצד הזה אתם רואים אותו במצב של מטוס. קוראים לו הליפליין, הלי זה הליקופטר, מטוס זה מטוס. וכאן בצד הזה אתם רואים אותו במצב של הלי, של הליקופטר. זאת אומרת, זה כאן הבחור שפיתח אותו, ושוב פעם, זה הוויירד המפורסם של המהדורה הבריטית. סיפור מרתק, סיפור מרתק. עכשיו אני רוצה לעבור ליומונים. סיפרתי למאזינים ברדיו, ואני אספר גם לכם, כי יכול להיות שישנם כאן חברים שרואים דווקא את התוכנית הזאת, רואים ומקשיבים לתוכנית הזאת שאני משדר עליכם באינטרנט, אבל לא מקשיבים לתוכנית ברדיו. זה יכול לקרות, אין שום מניעה מדוע זה לא יקרה. אז אני רוצה לחזור ולספר לכם שהחל מיום שלישי השבוע, ה-International Herald Tribune חדל להתקיים. ה-International Herald Tribune הייתה המהדורה האירופית של הניו יורק טיימס בכל מקרה, ובסך הכל הרי היא חיה, העיתון הזה חי ומתקיים ומתחזק, אבל עכשיו השם שלו שונה ל-International New York Times. וזה מה שאני אקבל מעתה ואילך, המהדורה הבינלאומית של הניו יורק טיימס. וה-International Herald Tribune הלך לעולמו. זה עיתון שמוזכר בספרים של הנרי מילר, שכתב בעיתון הזה, כי הוא היה אמריקני בפריזה. המערכת הראשית היא בפריז, ומספר עליו המינגווי, שהוא מסתובב בפריז, האמריקני בפריז, והוא עובד בעיתון,
רואה אנשים בבולווארד יושבים וקוראים את ה-International Herald Tribune, זהו, נגמר. החל מיום שלישי, הוא כבר לא קיים. אז אני מביא לכם כאן מאמר מיום שלישי שבו מתחיל ה-International New York Times, ויש כאן, זהו מאמר ביקורת של ג'פרי גולדברג על ספר חדש שכתב יונה גולדהגן, דניאל יונה גולדהגן. אז אני אולי במילה או שתיים אספר לכם על האיש. הבחור הוא היסטוריון, והוא כתב ספר מאוד מפורסם שיצא לאור לפני כ-15 שנה בשם Hitler's Willing Executioners, בעברית קראו לו תלייניו מרצון של היטלר, והוא מספר על גרמנים רגילים לגמרי. זה, אני יודע מה, זה עוזר רוקח בבית המרקחת, וזה מוכר כרטיסים בחשמלית, ואני יודע מה, זה מחסנאי בעירייה. אנשים לגמרי נורמטיביים, פשוטים, שקמו והתנדבו לעוצבות המבצע איינזאצגרופן להשמדת יהודים. ההשמדה המסיבית הזאת מתחילה אחרי ה-22 ביוני 1941 עם הפלישה הנאצית לברית המועצות. עד אז רצחו יהודים, הרגו יהודים, שרפו יהודים, אבל לא הייתה מה שנקרא die Endlösung der Judenfrage, לא הייתה תוכנית ההשמדה הסופית. וכאן הוא מדבר על ההשמדה הסופית, והתזה של דניאל יונה גולדהגן בספר שלו אז, שעשה רעש עצום ונורא, היא שהגרמנים הפשוטים שיתפו פעולה עם היטלר, למרות שלהיטלר היו הרבה מאוד מתנגדים בגרמניה, והיטלר מעולם לא עלה לשלטון ברוב מוחלט של העם הגרמני, זה מעולם לא קרה. אבל הוא עלה כאשר עלה ותפס את השלטון כאשר תפס את השלטון, לא נדבר על זה עכשיו כי זה לא הזמן והמקום, אבל בעניין היהודים הגרמנים הסכימו עם היטלר. השנאה ליהודים הייתה מטורפת. ומראה ההיסטוריון מהרווארד, דניאל יונה גולדהגן, מראה איך אנשים רגילים לגמרי, כמוני וכמוכם, הולכים והופכים להיות רוצחים המוניים, זוועות שלא יתוארו, כי הם האמינו שהם עושים את הדבר הנכון. עכשיו הוא הוציא ספר חדש, וזוהי הביקורת על הספר. הספר הוא The Devil That Never Dies, השטן שלעולם איננו מת, ממאן למות. והוא מדבר על האנטישמיות, העלייה והאיומים של האנטישמיות הגלובלית, אומר האיש הזה. והוא מתמקד באנטישמיות המוסלמית, הוא מתמקד בספר שלו בעיקר בדמותו של יוסוף אל-קרדאווי, איש הדת הסוני שחי באבו דאבי ויש לו תוכנית קבועה באל-ג'זירה, והוא שונא ישראל, שונא יהודים שלא יתואר. זה פשוט אחד מהשונאים הכי גדולים שלנו, ויש לו עשרות מיליוני צופים שמעריסים אותו, ואל-ג'זירה כמובן שמחזיק סניפים בהרבה מקומות בעולם, לא בקהיר, לא נותנים להם שם להחזיק סניף, בירושלים יש להם סניף. תחנת הטלוויזיה, אפשר לומר המקוללת הזאת, שנמצאת בקטר ומוחזקת על ידי משפחת השליט של קטר, ושם גם יש שחיתויות ותינופת, אבל עליהם הם לא יגידו שום דבר, אל-ג'זירה כמובן. ועל קרדאווי מדבר, אז בין היתר הוא אומר שהיהודים הם עם מקולל, ומדי פעם אלוהים מעניש אותם. והעונש האחרון היה היטלר, אבל יבוא בקרוב עונש נוסף מידי המוסלמים הפעם, והוא לא יהיה פחות נורא. אלה דברים שפשוט קשה להבין איך הם מתרחשים, אבל התזה של דניאל יונה גולדהגן שכותב את הספר היא כמה מעט תגובות יש בעולם לדברים האלה. כלום. ממש כמו שבימי השואה אירופה לא התעניינה, והעם הגרמני ברובו הגדול לא התייחס להשמדת היהודים. גם היום כל האיומים המחרידים האלה נופלים על אוזניים אטומות, אף אחד לא מתרגש מהם יותר מדי. אם מישהו מתרגש אז קוראים לו פנקיסט, אחד שגורם לפניקה באופן לגמרי מיותר. סיפור עצוב מאוד. סיפור אחר, די מצחיק, מביא אותנו לוול סטריט ג'ורנל מיום שני יום שני השבוע. אוי ואבוי על המצחיק הזה, אבל ממשלת פולניה רוצה לאסור על השחיטה הכשרה, מפני שיש
הרבה התנגדות בפרלמנט, ויש הוכחות לזה. הם אומרים שהשחיטה הכשרה היא שחיטה שגורמת עינויים לבעלי החיים, לפרות וכן הלאה וכן הלאה. וצריך לשחוט את בעלי החיים האלה, והם שוחטים ולשרוף בעלי חיים. בצורה יותר הומנית. מה צורה יותר הומנית? לעמום אותם לפני השחיטה. ושחיטה כשרה היא שחיטה שבה אסור לעמום את החיה לפני כן. יש בפולניה היום נותרו 20,000 יהודים. חזרו, באו, מסתובבים. 20,000 יהודים, היו שם פעם 3.5 מיליון, רק שתבינו במה מדובר. תעשיית השחיטה הכשרה מגלגלת 350 מיליון דולר, ושליש מזה מיוצא מחוץ לפולניה, ולמרות זאת, בתוך הפרלמנט יותר ויותר קולות קוראים לביטול השחיטה הכשרה. כאן נכנסים לתמונה המוסלמים, מפני שהמוסלמים יש להם שחיטה כשרה משלהם שנקראת חלל. אולי מהמילה חלל, אני לא יודע לומר לכם, אבל בוודאי מישהו מהצופים והמאזינים יעשיר אותנו ויספר את הקשר שבין הדברים. מכל מקום, המוסלמים בפולניה ובאירופה בכלל, עכשיו, יחד עם היהודים, קוראים חמאס. מתנגדים מאוד לצווים האלה, ואומרים שזאת פגיעה קשה בחופש הדת, ועוד כל מיני דברים כיוצא בכך. אז זה סיפור מעניין בפני עצמו. עכשיו אני אני עדיין עם ה-International New York Times, יום שלישי ורביעי, לכבוד הוצאת העיתון החדש, אז הם עשו כמה וכמה דברים. העיתון, הם קודם כל הוציאו מוסף מיוחד עם עמודי שער של ה-International Herald Tribune הישן. כל מיני אירועים, רצח קנדי, פרוץ מלחמת העולם הראשונה, העיתון הזה קיים כבר הרבה למעלה מ100 שנה. ועוד ועוד. הדבר השני שהם עשו, הם לקחו מדענים, אנשים בולטים בתחומם, שכל אחד ינסה לחזות את העתיד, והוציאו מוסף מיוחד כדי לדון בעתיד ולראות. וכאן, במסגרת הזאת, נטלתי כמה דברים. הם לקחו למשל את דניאל קואמן. דניאל קואמן הוא סופר קודם כל הוא פרופסור לרפואה, אבל הוא גם כתב ספר שנקרא Spill Over, זאת אומרת התפשטות של מחלות זיהומיות. וביקשו ממנו לחזות את העתיד, האם אנחנו צפויים לאיזושהי מחלה זיהומית איומה ונוראה שתשטוף את החברה האנושית ותגרום למוות לא של עשרות מיליונים כמו האיידס, אלא אולי של מאות מיליונים ואפילו מיליארדים. חברת האדם היום היא למעלה מ7 מיליארד. ועד 2050 היא עומדת להיות, כך הם אומרים, בסביבות 9 מיליארד. צפוף מאוד, וזה כמובן פתח להתפתחות של מחלות זיהומיות. התשובה שלו היא כן, זה מאוד מאוד ייתכן. איזושהי שפעת אלימה ביותר, כמו שהייתה בסוף מלחמת העולם הראשונה, השפעת החזירים המפורסמת, השפעת הספרדית, קראו לה, היו לה כמה שמות, שקטלה 35 מיליון בני אדם בחורף של 1918-1919. אולי מחלות אחרות אפילו יותר גרועות. הוא מספר לנו, פרופסור קואמן, שבין 2000 לבין 2008, זה מאמר שהתפרסם גם ב-Nature, הופיעו בעולם 300 מקרים של מחלות זיהומיות חדשות. אבל זה קרה, סליחה, אני רוצה אולי לתקן, זה הופיע ב-2008, אבל המחלות האלה התפתחו בין 1940 ל-2004. זאת אומרת, במהלך של 64 שנים, 300 מחלות חדשות, שכוללות כמובן כל מיני סוגים. הן כוללות את הסארס, והן כוללות את האיידס, הן כוללות מחלות חיידקיות, כמו שחפת, שלמדה להתמודד עם כל סוגי האנטיביוטיקה שמטילים עליה. או מחלה אחרת, סטפילוקוקוס אוראוס, שזו מחלה זיהומית, חיידק מעיים,
שחיינו איתו הרבה דורות, אבל באותה תקופה, אולי בגלל השימוש הלא נכון באנטיביוטיקה, בין 1940 ל-2004, הוא פיתח זנים של חיידקי קולי כאלה ששום אנטיביוטיקה לא יכולה להתמודד איתם. אז המחלות האלה ידועות לחברת האדם, הן לא חדשות, אבל אלה מחלות שקוטלות הרבה בני אדם כל שנה בעולם. זה כמו שפעת שאנחנו לא שמים לב אליה, אבל היא כל חורף קוטלת מאות אלפי בני אדם בעולם, מאות אלפים. רק כשזה מגיע להרבה מיליונים אנחנו מתחילים להתעורר. אני עדיין בענייני רפואה, ויש לנו כאן סיפור מאוד מעניין על ההכרח או על החשיבות של הקניית הרגלי שינה נכונים לילדים. ילדים צריכים ללכת לישון בשעה קבועה, והם צריכים לדעת את זה, והם צריכים להיכנס למיטה, אז לא טלוויזיה ולא משחקי וידאו ולא מחשבים, הם צריכים פשוט חושך, דממה וללכת לישון. וברור לגמרי במחקרים שכשהילדים האלה הולכים לישון בזמן, ההתנהגות שלהם הרבה יותר טובה. לא רק בבית הספר, אלא בכלל במהלך היום. זאת אומרת, מתכון לילד, ילדה, שההתנהגות שלהם טובה, שזה טוב גם לילד או לילדה וטוב גם להורים, היא הליכה למיטה בשעה מקובלת, אבל קבוע. לא לשנות את המנהג. ילדים צריכים גם הרבה שעות שינה, 9 שעות לפחות. צריך להקפיד בדברים האלה. סיפור אחר, הלכו, בדקו, מצאו שרעש של שדות תעופה, מטוסים נוחתים, מטוסים ממריאים, שאגות של מנועי סילון, המולה, הדברים האלה לא טובים ללב. לא טובים ללב, ממש רעים ללב. זו בדיקה נוספת. מה יש לנו כאן עוד במסגרת של חיפושים אחר העתיד, ראיית העתיד? אז צריך לראות כמה וכמה דברים. מדברים כאן על כך שהיום יש לנו, מצד אחד הרפואה התגברה על הרבה מחלות זיהומיות, והאנטיביוטיקה נתנה לנו לפחות לתקופה שבין סוף מלחמת העולם השנייה להיום הנחת רווחה, והיה שלב שבו הרופאים חשבו שבזכות האנטיביוטיקה אנחנו פחות או יותר ניפטר מכל המחלות הזיהומיות, אבל לא כך רצה הגורל. הנקודה היא שעכשיו ישנן מחלות כמו איידס, אבל לא רק איידס, גם אוביסיטי, השמנת יתר שגוררת למחלות לב וסוכרת וכל מיני דברים אחרים. הם היום מחלות בעלות היקף כזה שלא קוראים להם יותר אפידמיה, אלא קוראים להם פנדמיה. פנדמיה זאת אפידמיה או מגפה חובקת עולם. פנדמיה. ולפני זה עומד המין האנושי בימים אלה, ככל שהמספר האוכלוסייה על פני כדור הארץ עולה, אז המחלות האלה יש להם פוטנציאל יותר גדול להתפשטות. אלא מה? כאן באים ואומרים המומחים, ג'וליו פרנקן, הדיקן של בית הספר לרפואת הציבור בהרווארד, מתנבא על דברים שיהיו, הוא אומר שדווקא הטכנולוגיה המודרנית, העובדה שאפשר היום להכניס לטלפונים חכמים כמות עצומה של מידע ולמחשבים, יכולה לסייע לנו להתמודד הרבה יותר טוב עם אפידמיות לפני שיהפכו לפנדמיות. ואחת הדוגמאות לכך היא שאם אדם מגיע לבית חולים והוא סובל משיעול ויש לו איזה משהו ליחתי כזה עם צבע מסוים והוא לא מרגיש טוב, ובודקים עד שמסיימים לבדוק הוא מת, איזשהו זיהום ריאתי. אז בסדר, זה קורה. בן אדם מת, מכניסים אותו לבדיקה פתולוגית, לוקחים דגימות למעבדה, מנסים לברר מה קרה. אבל באיזשהו בית חולים בקצה אחר של העיר, או באותה מדינה, בא אדם אחר עם אותם תסמינים ומת אחרי שעה-שעתיים בבית החולים. כשמקבצים את המידע הזה יחדיו ורואים פתאום 6-7 מקרים דומים,
אז מבינים שמשהו חדש מתחולל כאן, ואפשר להתחיל להתכונן נגדו הרבה הרבה יותר מוקדם. את הדברים האלה יכולה לעשות רק הטכנולוגיה המתקדמת החדשה. סיפור אחר, אני רוצה לראות כאן צילום, נכון שהוא בשחור לבן, אבל אני רוצה לראות כאן צילום של נערה, היא כולה נערה מסכנה בת 14, והיא סובלת מאסתמה קשה, וכאן אתם רואים אותה עם משאף. במשאף יש חומרי רפואה שעוזרים לה, היא אמריקנית, וכאן מתחילה הבעיה. מחירי התרופות בארצות הברית הם רצח. רצח. יש שם איזשהו הסבר כלכלי לדבר הזה, אבל זה פשוט הורס כל היגיון. כאן מדובר בתרופה שנקראת ריינוקורט, אקווה, לא משנה. איזושהי תרופה שבארצות הברית מקבלים אותה על פי מרשם רופא. היא עולה שם משאף כזה, מה שהיא משתמשת בו, עולה לה $250 לחודש. אותה כמות של תרופה, אותם משאפים באירופה, עולים פחות $7. אתם מבינים את ההבדל? אנשים פשוט מתמוטטים. עכשיו, התוצאה היא, הלוא בארצות הברית, ההוצאות על תרופות הן פנטסטיות. ההוצאות הרפואיות בכלל בארצות הברית השנתיות מגיעות ל$2.7 טריליון. זה לא במקרה שיש כזאת מריבה בקונגרס על חוק הבריאות הממלכתי שאובמה רוצה להעביר, מפני שהעלויות של הדבר הזה הן פנומנליות. עכשיו, מחירי התרופות בארצות הברית הן כל כך יקרים ש3,300 אמריקנים, זה החישוב שהם עושים, מתים מדי שנה, מפני שהם לא משתמשים בתרופות שצריך לאסתמה. רק תרופות לאסתמה בארצות הברית הן תרופות שבשוק האמריקני מגלגלות $56 מיליארד. עכשיו, אסתמה יותר מכל מחלה אחרת שאנחנו מכירים, היא מחלה שניתנת לשליטה. אם מקבלים את התרופות הנכונות ולוקחים אותן בזמן, היא ניתנת לשליטה. אדם יכול לחיות חיים כמעט נורמליים לגמרי, אולי אפילו נורמליים לגמרי, אם הוא מקבל את התרופות האלה. אבל ברגע שהן כל כך יקרות, וברגע שידם של חברות הביטוח מממנות חלק מזה, לא את הכל, אם הביטוח לא טוב, אז בוודאי שחלק קטן מזה, ואנשים נשארים במצוקה כלכלית ולא יכולים להרשות לעצמם את התרופות שהם בארצות הברית, והם לא לוקחים את המינונים הנכונים ומתים. מדובר ב3,300 אנשים לשנה, זה לא מעט. לא מעט. ותרופות שהעלויות שלהם הם באירופה אחוזים בודדים בהשוואה לארצות הברית. למה? ככה. מערכת התרופות זה סיפור בפני עצמו שדורש הרבה זמן. אני כאן עם ה-International New York Times האחרון שלנו, ויש לנו כאן נתונים על זיהום אוויר בעולם. מזרח אירופה בתקופה הקומוניסטית הייתה מזוהמת לאחרית. הם לא כל כך דאגו לזה, הם רצו תעשייה, וזיהמו את האטמוספירה בצורה נוראה. כשנוסעים בהייווייז בפולניה, למשל, ואני עשיתי את זה לפני כחודש ומשהו, זאת אחת הסיבות שבמשך שבועיים התוכנית שלנו לא הוקלטה. אז אתה יכול, אפשר לראות בנסיעה בהייווייז, והיא ארץ מפותחת ובנו שם הייווייז מאוד יפים, אתה יכול לראות יערות שבחלקן מתחדש רק עכשיו. אבל היערות האלה הושמדו בגלל זיהום אוויר, בגלל בתקופת העידן התעשייתי הקומוניסטי. היום מנסים לתקן. וכאן במאמר הם שואלים איפה כאן נמצאות באירופה הערים המזוהמות ביותר. והעיר המזוהמת ביותר באירופה, אולי בעולם כולו, היא סופיה. סופיה שבבולגריה. בסופיה בכלל יש להם את הזכות המאוד מאוד מפוקפקת הזאת להיות אחת המזוהמות בכל אירופה. יש לנו למשל בפרניק בבולגריה, יש 180 יום בשנה. זאת אומרת,
חצי מימות השנה. שימים שבהם זיהום האוויר הוא מעל הגובה המותר, שזה מתחיל להיות מסוכן לבריאות. ובפלובדיב בבולגריה 161 יום, קרקוב פולניה 150 יום. נכנסים לקרקוב, מרגישים את זה. מספרים כאן אנשים מספר מחבר המאמר כאן בניו יורק טיימס, שהוא הסתובב בסופיה, הוא לא נגע בשום דבר, הוא פחד לגעת, וכשהוא בא למלון בסוף היום ונכנס למקלחת והתחיל לשטוף את הפנים ואת הידיים, אז זרם מהידיים ומהפנים חומר שחור. עד כדי כך רמת הזיהום היא כל כך גבוהה, זה פשוט לא יתואר. אז זה סיפור מאוד קשה. אחת הערים המזוהמות ביותר היא גם קטוביץ', מקום עשירי בעולם, בפולניה, שם במאה ה-19 התקיימה ועידת חובבי ציון, קטוביץ' המפורסמת. וזהו, יש לנו כאן מאמר ספק מצחיק, ספק רציני, שכתב מרטין קפרוס ב-International New York Times, והוא כותב על מנהיגים בדרום אמריקה. מנהיגים חולים במחלות. כאן הוא נותן לדוגמה, הוא מדבר על קריסטינה פרננדז דה קירשנר, שהיא נשיאת ארגנטינה. היא שוחררה זה מקרוב מבית החולים, זהו האיתור של המאמר, מפני שהיא נפלה, אף אחד לא יודע בדיוק מה קרה שם, היא נפלה באמבטיה, היא קיבלה מכה בראש, אבל היא שוחררה מבית החולים, והבעיות שלה התחילו מסרטן התירואיד שלא הובחן נכון ב-2011. זה בא השנה שהוגו שוויץ כבר היה מאוד חולה, ואז הוא הצהיר שהוא מאמין שה-CIA האמריקנים פיתחו איזו טכנולוגיה להדביק מנהיגים דרום אמריקנים בסרטן כדי להיפטר מאויבים פוליטיים. ומביאים כאן דוגמה את נשיא קולומביה, חואן מנואל סנטוס, שעבר ניתוח להסרת ההרמונית, הפרוסטטה המסורטנת שלו בשנה שעברה, והנשיא של פרגוואי, פרננדו לוגו, ועוד הנשיאים הקודמים, שני הנשיאים הקודמים של ברזיל, לואיז אינאציו לולה דה סילבה, ועכשיו דילמה רוסף, שכולם לקו בסרטן. ואומר לנו מחבר המאמר קפרוס, שהוא בעצמו איש רפואה, אמר לנו שהוא מטיל ספק גדול אם האמריקנים פיתחו טכנולוגיה ליצירת סרטן אצל אויביהם, ואם הם יעיזו לעשות דבר כזה, בסופו של דבר זה יכול להתגלות וזה יכול לגרום למבוכה עצומה. אבל מה שברור, הוא אומר שלהיות מנהיג בדרום אמריקה זה לא העסק הכי בריא מכל בחינה, וכנראה יש קשר בין הדברים. התאווה לשלטון שם היא גדולה, והמתחים הם עצומים, אז לך תדע מה קדם למה ומה גורם למה. יש לנו עוד מאמר מאוד מעניין של דידי קירסטן, והיא כותבת מסין, והיא מספרת על נוהגם של הסינים לירוק. הם בכל הזדמנות יורקים ויורקים ויורקים, שזה משהו נורא, לכן גם לא אוהבים אותם בתור תיירים. אבל בסין זה דבר של מה בכך, הם עומדים ומתחילים לעלות ככה את הליכה, היא מתארת, ואז תפור, יריקה גדולה, והיא מספרת לנו שגם באירופה של סוף המאה ה-19 ועד תחילת המאה ה-20, גם נהגו לירוק. בקונגרס ארצות הברית היו במסדרונות ספיטונים. מה זה ספיטון? ספיט זה יריקה. ספיט פייר למשל, שהראינו אותו מקודם, הוא יורק אש. ספיטונים הם מרקקות, והן היו חובה שם בקונגרס ארצות הברית. באו הבוסים הגדולים, נשים לא היו שם, אז ישנו סיגרים כבדים, ושתו וויסקי, וכחכחו בגרון, וטפו יריקה לתוך הספיטון. המחלות שזה מפיץ, הגועל נפש, הוא פשוט לא יאומן. אז אם אנחנו מדברים על גועל נפש, אז בואו, אני לא רוצה לסיים בזה, אולי נמצא משהו נחמד יותר. אני מקווה
שנמצא משהו יותר חביב, נראה כבר בהמשך. אבל כאן יש לנו עוד מאמר שנלקח מהוול סטריט ג'ורנל, והוא עוסק בקבורת מתים בנורווגיה. יש שם בעיה, בנורווגיה ארץ לא גדולה, והאדמה מאוד יקרה, בייחוד בערים הגדולות, וחלקת קבר לא עולה כסף. המדינה נותנת אותה. אבל היא נותנת אותה רק ל-20 שנה. אחרי 20 שנה צריך לפנות את הקבר, ונכנס מת חדש לשם. דייר חדש נכנס למקום. אלא אם כן, לנפטר יש בני משפחה שהנפטר מאוד יקר להם, והם משלמים רנטה בשביל להחזיק את הקבר, וברגע שהרנטה מפסיקה להיות משולמת, הקבר עובר למישהו אחר. מה זה עובר למישהו אחר? פותחים את הקבר, ומכניסים ארון נוסף, ואת השרידים של הקבורה הקודמת משאירים שם. יורדים למטה והארון עליהם. וככה הם מתקדמים. ואנחנו מדברים על מאות אלפי מתים מאז סוף מלחמת העולם השנייה. אני מיד אגיד לכם למה אני מזכיר את סוף מלחמת העולם השנייה. אבל בערך 350,000 נורווגים מתו מאז סוף מלחמת העולם השנייה. בסוף מלחמת העולם השנייה, הנורווגים שהם עניני טעם ושומרי ניקיון והכל, ואפשר לומר עליהם רק דברים טובים, החליטו שזה יהיה הרבה יותר היגייני אם את המתים יעטפו בפלסטיק. היה כבר פלסטיק, התחיל להתפשט, וזה הלך והתפשט, ומאז הם קוברים את המתים בפלסטיק. אבל אז מסתבר, עברו 20 שנה, רוצים לבוא ולקבור מת חדש באותו קבר, והגופה שנשמרה בפלסטיק לא התפוררה. הפלסטיק שימר אותה. אז יצא חוק בנורווגיה, אתה לא מכניס קבר חדש או מת חדש לקבר, אם המת הקודם עטוף בפלסטיק, והגופה לא התפרקה. זה אסור שיהיה. איך פותרים את הבעיה? באה חברה ואמרה, אנחנו יודעים איך לפתור את הבעיה. הם עושים קידוחים אל תוך האדמה, כמה 4-5 קידוחים, ומכניסים פנימה, הקידוחים האלה חודרים את הפלסטיק, ואת הגופה כמובן, ומכניסים פנימה תמיסת סיד, תמיסה מיוחדת של ליים, של סיד. ואז החורים האלה נסגרים, בתוך שבועיים צומחים שם צמחים, ואף אחד לא רואה שום דבר. זה עבודה שלא נמשכת הרבה זמן, היא גם לא יקרה באופן מיוחד, ובתוך שנה הגופה מתפוררת לגמרי עם הפלסטיק, עם הכל, לא נשאר כלום. ואפשר לנצל את הקבר. סיפור לא סימפטי, אבל זה סיפור של החיים המודרניים, שחייבים בהם לתת את הדעת על המון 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 דברים. אנחנו די מתקרבים לסיום, לדעתי תנו לי להסתכל כאן ולראות, אנחנו כבר 50 דקות מבלים בנעימים, זה לא מעט זמן, אז אולי נסיים לדברים קצת יותר, או פחות מורבידיים, נאמר כך. ואני חוזר ל-International New York Times, ולתוספת שהם נתנו ביום שהעיתון עבר מה-International Herald Tribune ל-International New York Times, של תוספת הנביאים. זאת אומרת, הם לקחו אנשים בכל מיני תחומים, ביקשו מהם שיתארו לכולם איך ייראה העולם בעוד 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה. ובין היתר יש לנו כאן מאמר מאוד מעניין של מרק ביטמן במסגרת הזאת, שהוא מומחה בעל שם עולמי, שהכותרת שלו How to feed the world, איך לפרנס את העולם. וכדאי אולי להזכיר, המאמר הזה מתפרסם ביום שלישי. עכשיו, יום רביעי השבוע, אני חושב לא, יום ד' השבוע, היה יום השנה להירצחו של יצחק רבין. תנו לי רגע להסתכל, ואני אומר לכם, אני לא רוצה לטעות, כי זה מאוד חשוב, מיד תבינו מדוע. זה היה יום רביעי השבוע, יום הזיכרון הרשמי ליצחק רבין. הוא נרצח ב-4 בנובמבר 1995, ועל פי התאריך העברי הוא נרצח לפני 18 שנה ושבוע, אבל קבעה הממשלה
את יום רביעי, אז יום רביעי, גמרנו. באותו יום רביעי שאני מדבר עליו, התקיים גם 16 באוקטובר, התקיים גם יום המזון העולמי. וזה פחות בא אצלנו לידי ביטוי. ביום המזון העולמי, בו ישבו מומחים גדולים מכל העולם, ובעקבות הנאום המפורסם של קנדי מלפני 50 שנה, שאמר שאנחנו חייבים להגיע לעולם שלא יהיה בו רעב, שלא ידע רעב. וניסו לברר את הסוגיות הכבדות מאוד העומדות בבסיסו של דבר, איך לגרום לעולם שלא יהיה רעב. הנתונים הם כאלה, יש בעולם מיליארד אנשים שהולכים רעבים לישון. מיליארד אנשים, זה לא מעט. אגב, המספר הזה נשאר מספר קבוע כבר 2 עשורים, זה מאוד מעניין. כי אוכלוסיית העולם בינתיים עלתה מ4 מיליון ל5, ל6, היום היא למעלה מ7 מיליון. אבל בכל אופן, מיליארד רעבים זה לא מעט, זה הרבה מאוד, זה מאוד מטריד ואיך נלחמים בזה. הסיפור של ייצור המזון, מתמטית הוא סיפור פשוט. אדם נורמלי, לא שמן, לא רזה, בריא וכן הלאה, צריך 2,700 קלוריות ליום כדי להתקיים. ואין שום בעיה לחקלאות העולמית לייצר 2,700 קלוריות ליום לאדם עד 2050, שאז אוכלוסיית העולם תמנה 9 מיליארד. אלא מה? יש בעיה. הבעיה היא ששליש מייצור המזון הולך להאבסת בהמות, מיד תבינו מדוע. 5% הולכים לביופיולס, 5%, כדי ליצור למשל מגרעיני תירס, ליצור דלקים חלופיים לבנזין ולנפט, וזה די נפוץ במערב התיכון של ארצות הברית, בחגורת התירס. ועוד שליש, 33% מייצור המזון בעולם הולך לאיבוד. מה עם משמע הולך לאיבוד? אנחנו יושבים במסעדה, אוכלים כמו חזירים, לא יכולים לגמור את האוכל, לא יכולים, משאירים בצלחת, במסעדה לוקחים, זורקים את זה לפח אשפה, וזה הולך לאיבוד. מזון לעכברושים, מזון למי שאתם רוצים. אז אילו אפשר היה לחלק את המזון בצורה יותר נורמלית, לא היו מתים בעולם. יש כמובן הרבה מאוד בעיות נוספות. עכשיו, הבעיה, יש כל מיני זוויות לבעיות. אחת הבעיות המרכזיות שמרק ביטמן מדגיש במאמר שלו, היא התאווה שלנו לבשר. מפני שאכילת בשר היא צורת החקלאות הבזבזנית ביותר. ההשקעה פר קלוריה בבשר היא היקרה ביותר. אם היינו עוברים לאכול דגנים, ירקות, פירות, אז גם היינו יותר בריאים, דגים במידה לא רבה. גם היינו יותר בריאים, וגם אפשר היה לחלק את המזון באופן הזה. עכשיו, יש 2 סוגים של חקלאות בעולם. יש סוג אחד של חקלאות תעשייתית. זאת אומרת, במפעל יש לו לול, ובלול 100,000, 500,000 תרנגולות, ביצים, בשר, מה שלא תרצו, או חוות חזירים ענקיות, עם כל הרעלים שם, עם כל הפרש שהולך למי התהום במערב התיכון בארצות. זה דברים שלא יאמנו. או חקלאות מקורית של הכפרים הישנים שחיים בסאבסיסטנס ויש להם ירקות בבית וגידול בבית, כן, של ירקות. שהנתונים העולמיים הם ש70% מאוצרות הטבע שאנחנו זקוקים להם, אוויר, מים, זיהום אוויר ודגנים וכן הלאה, מנוצלים על ידי חקלאות תעשייתית. והיא מזינה 30% מאוכלוסיית העולם, בעיקר בגלל הדרישה לבשר. ו30% מהחקלאות, החקלאות הפשוטה, מזינה למעשה 70% מהאוכלוסייה. ומתוכם יש גם עוד 2 מיליארד שהתזונה שלהם לא נכונה ולא טובה וכל מיני דברים כאלה. בקיצור, כללו של דבר, יש כאן המון מה לתקן, אבל זה גם בעיה פוליטית מאוד קשה. ועיקר העיקרים הוא הנהייה המטורפת שלנו אחרי בשר.
התאווה לבשר היא, טוב, אני לא מטיף מוסר לאף אחד, ואני לא דוגמה לכלום. אני רק מספר לכם מה כתוב בעיתון. ואני רוצה בכל אופן לסיים במשהו יותר ניטרלי, אחרי כל הסיפור על רעב ומזון ומתים וכן הלאה. אז אני רוצה לסיים בוול סטריט ג'ורנל מיום שלישי השבוע, וזהו סיפור על יפן. המזון ביפן יקר באופן מחריד. אתם יכולים בטוקיו לשלם על תפוח עץ אחד במקבילה $15. אשכול ענבים $100. מילון לא גדול $150. אלה מחירים שפשוט לא נתפסים. אלא מה? אומרים שהירקות והפירות שמוכרים ביפן הם באיכות הגבוהה ביותר בעולם. אתה משלם $100 על אשכול ענבים, זה אשכול ענבים. זה טירוף, אני מקבל אשכולות ענבים כאן בישראל נפלאים שלא עולים אפילו $1, אבל לא חשוב, זאת יפן. עכשיו, יפן מגוננת על הייצור המקומי שלה. יפן היא לא מדינה גדולה, היא כולה בערך בגודלה של קליפורניה, אפילו קצת פחות. למשל, היפנים מאוד גאים בייצור האורז שלהם. הם משוכנעים שהאורז, תוצרת יפן, הוא האורז הטוב ביותר בעולם. ישנם יצרני אורז בארצות הברית שמייצרים אורז לא פחות טוב במקומות אחרים. אבל המיסים שמוטלים על אורז שמיובא ליפן מגיעים ל-778%. אז זה כדי לשמור על הייצור המקומי. עכשיו החקלאות ביפן, החקלאים ביפן, הם לא גדולים באופן יחסי, כי זו מדינה עירונית, אבל הם לובי פוליטי חזק ביותר. 56% מכל הייצור החקלאי ביפן מסובסד על ידי המדינה. בארצות הברית 7%, באיחוד האירופאי 19%, ביפן 56%. אבל עכשיו בא שינזו אבה, ראש ממשלת יפן, ואומר, זה נכון הכל, אבל אנחנו רוצים שנעבור עוד צעד. הואיל ואיכות המזון שמיוצר ביפן היא כל כך גבוהה, אנחנו רוצים לשמש חממות כדי לייצא זרעים וגרעינים לארצות אחרות ברמות המשובחות ביותר. וכאן הוא רוצה לחולל מהפכה, מפני שלחקלאות היפנית, לחקלאים ביפן לא היה כדאי בכלל להתעסק עם למשל ייצור זרעים או גרעיני אורז לייצור, מפני שהם כל כך טוב מוגנים בתוך יפן עצמה. אבל עכשיו אולי הדברים האלה ישתנו. זהו, אני מסתכל כאן במכשיר הקטן שלנו. חברים וחברות, אתם לא תאמינו, אנחנו כבר שעה יחדיו, שעה. וזה איזי, לכן הגיע הזמן להגיד שלום. אני מספר לכם שוב, התוכנית נקראת שבת עולמית אקסטרה, והיא המשך של שבת עולמית ברשת ב' של כל ישראל, ששם זה משודר כל שבת מ-9 עד 10. אם התוכנית נשאה חן וחסד מלפניכם, למדתם ממנה דברים חדשים, עוררה בכם עניין, ספרו לאחרים כדי שנרחיב את המעגל, כי הלוא הדברים האלה באמת נעשים לשם שמיים. זה עניין גדול וכואב הלב שכזה חומר טוב הולך לאיבוד, אז ספרו לאחרים, אז נדע שזה לא הולך לאיבוד. אז כאמור, שבת עולמית אקסטרה, אני יצחק נוי, אלה שמכירים מכירים, אלה שלא מכירים יתוודו אליי עכשיו, ונשוב ונשמע, נראה ונשמע מיד במוצאי שבת, מיד אחרי, לא מיד, כי התוכנית הזאת לא הוקלטה בשבת, כך שאנשים ששומרים על המסורת יכולים בהחלט להקשיב ולראות את התוכנית וליהנות ממנה. ואני מקווה להיות איתכם כאן מיד במוצאי שבת הבא, הקרוב. שלום שלום ותודה לכם על הצפייה וההאזנה. תודה.